יאללה, מה? נראה אותך בפעולה. כן, זו שיטה מעניינת לשחק פול. זה סתומה. אפילו ככה את לא מצליחה. ממי, הכנסת את השחור. סבבה, אצלי אפשר. אפשר? הכנסת גם את הלבן, לא להכניס את הלבן. רוצה לראות לך? מה אתה יותר טוב? אולי. אתה לא רוצה לשאול לעצמך, נכון? נכון. יואו, קימה. צריך לעשות משחק כזה, את יודעת? איך שאני עושה? כן. נו, זה משחק שאני המצאתי, מה נראה לך? כל הכבוד, בובי. זה קיצור תהליכי בבנדט. כל הכבוד. זהו. הנה, שחקנית הראשונה בעולם, שנקטה שולחן פול בדקה וחצי. עכשיו אני יכולה ללכת לישון. נכי.